שלום, כאן רונן מאתר גאדג'טי, היום בדוכן וואוי מתערוכת CES 2014 בלאס וגאס. אני מכשיר האסנד מיין 2 שהוכרז לפני מספר ימים בתערוכה. כפי שניתן לראות, מדובר במכשיר עם מסך גדול במיוחד, פאבלט אם תרצו, עם גודל מסך של 6.1 אינץ'. אחד הפיצ'רים המרשימים ביותר במכשיר הזה הוא הסוללה שלו, שמאפשרת זמן שימוש של עד יומיים, 48 שעות. וחוץ מזה, ניתן גם עם המכשיר הזה להטעין מכשירים אחרים, שזה משהו שוואוי מאוד התגעתה בו כשהציגה את המכשיר. כאן ניתן לראות מאחור את מצלמת ה-13 מגה פיקסל שמציעה החברה, כאשר המצלמה הקדמית היא דווקא המרשימה יותר, למרות שמציעה חיישן מעט קטן יותר של 5 מגה פיקסל, אבל בשביל תמונות הסלפיז שהודגשו במיוחד עבור הטלפון הזה בתצוגה הראשונה של וואוי, מדובר פה במשהו מרשים למדי. ניכנס פה למצלמה. כפי שניתן לראות, התמונה על המסך די גדולה, אני לא יכול להדגים בדיוק את התמונות בתצוגה הסופית שלהם, אבל מרשימות למדי. עם האסנד מייט 2 אפשר לצלם תמונות פנורמה גם עם המצלמה הקדמית וגם עם המצלמה האחורית, וכעת נעבור לממשק המשתמש, האימושן UI של החברה. כפי שיכולתם לראות בתצוגה הראשונית, יש כאן תפריט נייד שעובר בין כל האפליקציות, לא משנה איזה אפליקציות תפעילו. התפריט יימצא כאן בצד, הוא מאפשר חזרה למסך הבית, מעבר לאפליקציות אחרות, או הפעלת ווידג'טים על גבי המסך. כנראה שאי אפשר להזיז אותם. נחזור למסך הבית. פונקציה נוספת שמתאפשרת עם האימושן UI החדש היא החלפת ה-Themes. אם אתם רוצים תצוגה קצת אחרת, תוכלו לבחור תצוגה בצבעים שונים. זו אחת מהם. יש כמובן תצוגות נוספות, אתם יכולים לראות פה 6 תצוגות שונות. מסך הבית בממשק החדש עדיין ממשיך להזכיר את זה של האייפון. לא תוכלו למצוא פה את האפ דרור המוכרת מרוב המכשירים ורוב הממשקים השונים של החברות השונות שמייצרות עבור אנדרואיד. חלק יאהבו את הממשק הפשוט הזה, שלא מצריך ללכת ולחפש את האפליקציות במקום אחר, חלק יאהבו אותו פחות. התפריט הנגלה מלמעלה מאפשר הפעלת וכיבוי של פונקציות שונות, אפשר לראות פה הפעלה של הווי-פיי, של ה-GPS, הבלוטות וכו'. כמו כן, ההודעות כולן יופיעו כאן דרך ה-Notification Center. ממסך הבית ניתן ללחוץ לחיצה ארוכה ואז להגיע לאפשרויות הגדרה של מעברי מסך, של רקעים שונים, ל-Homescreen ול-Lockscreen. יש פה מבחר די גדול. כפי שניתן לראות, הרבה משחקים עם ממשק המשתמש, ניתן לשנות את טרנזיציות המעבר. יש לנו דברים די נחמדים פה. בואו ננסה עוד אחת. דבר אחרון לגבי המכשיר הזה, הוא מאוד קל במשקל שלו, למרות הגודל העצום הזה של המכשיר, 6.1 אינץ' המסך כאמור, הוא מרגיש מאוד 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 קל ביד, נוח להחזקה, כמובן לפעולה. אני עדיין לא מסתדר עם מסכים כאלה גדולים בעבודה ביד אחת, לא בעייתי למי שרגיל כבר לעבוד עם שתי ידיים על המסכים הגדולים האלה. במבחן הכיס, הוא בהחלט הצליח להיכנס לכיס שלי. אני מניח שלא לרוב הכיסים הוא יכול להיכנס, אבל הוא בהחלט מרגיש נוח על אף גודלו. עד כאן, אני הייתי רונן מתערוכת CES בדוכן וואוי. להתראות.